יומית, עם הרב יצחק פנגל. שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של השראה ימית, שבוע חדש, יום ראשון בשבוע, ואנחנו מתחילים בעזרת השם. שבוע חדש עם הרבה מאוד אתגרים, אף אחד מאיתנו לא באמת יודע מה הולך להיות השבוע הזה, אבל בעזרת השם, בשורות טובות לכולנו. ננסה היום ללמוד קצת איך להתמודד כאשר הדברים לא הולכים כמו שרצינו. האם אנחנו צריכים לברוח, האם אנחנו צריכים להתחבות, או האם אנחנו צריכים פשוט לשבת, וישב יעקב. ננסה לראות איך אפשר להתמודד עם חרדות מצד אחד, עם פיצות מצד שני. מה קשור? תלף נראה. נלמד איך להציב מטרות נכון, כדי שלא לייאש את עצמנו אם לא נגיע אליהן, או כדי שלא לקפוץ מהר למסקנה שאנחנו מצליחים, או לפני שהגענו ליעד. ננסה לראות עד כמה הדברים האלה הם חשובים כאשר אדם נמצא באיזשהו אתגר פנימי, אתגר חיצוני, נראה איך זה משפיע על כל אחד מאיתנו, ובסופו של דבר איזשהו טיפ מעשי. שקשור אה, לחרדות, אוקיי? אז איתי אה, באולפן, לא אחר מאשר אה, מוטי קופפר ברדיו כל חי, אוריאל כהן, פה באולפני דברות, הבמאי שלנו, ואנחנו נתחיל בעזרת השם שלוש, ארבע, ו... אוקיי. טוב, מתחילים את התוכנית עם בדיקה קטנה. הבדיקה הזאת צריכה להיעשות אצל כל אחד מאיתנו, כאשר אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, ברגע שאנחנו מבחינים במחשבות שלנו, האם המחשבות האלה, א', אדיבות? מה זאת אומרת אדיבות? באנגלית קוראים לזה kind. נראה לי שזה אדיב, נגדיר את זה ככה. זאת אומרת, משהו עדין, אדיב. האם המחשבות שלי הן לטובתי, אדיבות? האם המחשבות שלי אמיתיות? והאם המחשבות שלי מועילות? בסדר? ברגע שאתם מותקפים במחשבות שליליות, פסימיות, על גבי העתיד, איך יהיה, מה יהיה, או כלפי העבר שלנו, או כלפי ההווה, לא משנה מה, אנחנו מותקפים על ידי מחשבות שמחלחלות, מחלחלות לתוך המודעות שלנו. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, רגע, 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 האם המחשבות האלה אדיבות? האם זה, זו הצורה שהייתי מדבר לחבר טוב? האם זו הצורה לדבר לאדם שאני מעריך, מכבד, אוהב? קי רצון שזה הדרך שנתנהג לעצמנו, שבו נתחיל קצת לכבד את עצמנו, לאהוב את עצמנו, אתה יודע, להעריך את עצמנו. האם זו הצורה שאני הייתי מדבר לחבר טוב שלי? תבחנו את עצמכם, האם המחשבות שלכם שעוברות לכם בראש, האם הן אדיבות? נקודה ראשונה. נקודה שנייה, האם הן אמיתיות? תשאלו את עצמכם כשעוברת לכם מחשבה בראש, האם זו האמת? או שזו פרשנות שלנו, או שזו תגובה רגשית שלנו, או האם זו התגוננות שלנו, אבל לא בהכרח אמת. ברור שאדם צריך להיות אמיתי, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה. אני בכלל שמעתי אתמול סיפור אה, שלמעשה היה בחור, הוא ב... לפני גיל 18, למעשה בונט דייק, הוא שבוע היה לפני 18 כאשר האירוע הזה קרה. אחותו הייתה צריכה לבוא ניתוח, ובעקבות מחסור בדם ביקשו. תרומות דם שיתאים לה, הדם שלה היה או פלוס, המשפחה התגייסה, כולם הגיעו לתרומה, זה היה בארצות הברית בניו יורק, כל, כל המשפחה התגייסה לתרום דם, האבא, האימא, ואז אחיה, שהוא זה גיבור הסיפור, הוא בא גם הוא לתרום דם, ובבית החולים מיידעים אותם שאך ורק אנשים מעל גיל 18 יכולים לתרום דם. הבחור שלנו, היה שבוע לפני גיל שמונה עשרה. הוא אומר לאבא שלו, אבא, עזוב אותך. אב, הם לא בודקים, זה לא איזה, אתה יודע, איך קוראים לזה, בר, שאתה בא לשתות עם השקעות, אתה יודע, או לקנות פיצוצייה, הוא אומר, תביא תעודת זהות, ילד, אני רוצה לראות את הבן שמונה עשרה או לא. בבית החולים, לא יבדקו אותי, וזה, אני אגיד להם שאני בן שמונה עשרה, ושלום על ישראל. אבא שלו יקה כזה. אמר לו, אתה בן שמונה עשרה עכשיו או לא? עוד שבוע, אז אתה לא בן 18. עוד, אז אתה לא בן 18. החוק אומר 18, אז אתה לא תורם. עזוב אותך, אבא, נו, עוד שבוע, נו. החוק 18, אתה לא בן 18, די. טוב. אז כך היה, ההורים תרמו, והבחור לא תרם. היה לו קצת צביטה בלב, למה לא, למה... שבוע. אבל שבוע לאחר מכן, הוא עבר תאונת דרכים מאוד קשה. קחו סיבוב, הוא הסביר לי, קחו סיבוב, והרכב הידרדר לתהום, כאשר חבר אחד לעולף עם ישראל נהרג, חבר שני נפצע קשה, הוא ישב מאחורנית, וזה שישב מאחורנית בעצם הציל את חייו, אבל הוא נפצע גם הוא קשה, ואיבד קרוב לשלושת רבעי אחוז מדמו. בסדר? הוא איבד דם עד שחילצו אותם, עד שתכלו לרדת למטה לתהום, עד שהבחינו בהם וכן הלאה וכן הלאה. התהליך הזה גרם לו לאיבוד דם רב מאוד. וכאשר הוא השתקם מהפציעה, הוא עשה סעודת הודיה. בסעודת הודיה הוא הכריז בעצם על המסר העיקרי מבחינתו, וזו דבקות באמת. הוא אומר, אתם יודעים למה? כי הרופאים אמרו לו שבמידה והוא היה תורם דם, שבוע לפני כן, לוקח כחודש עד שהגוף, ככה הוא אמר, לוקח חודש עד שהגוף בעצם מחדש את כמות הדם שהייתה לו. ואם הוא איבד שלושת רבעי אחוז מהדם שלו, כולל תרומת דם, אז הוא לא היה עם בין החיים. ולפעמים אתה רואה שצריך ללכת, לא יודע אם דווקא על פי הספר, אבל הרעיון, לך עם האמת. אז כאשר אני רוצה לבדוק את מחשבותיי, האם המחשבות שלי הן נכונות או לא, אז א', לבדוק אם הן אדיבות, כי גם אם הן אמיתיות, אבל לא אדיבות, לא שייך שנגיד לבן אדם את כל האמת בפנים. זה ישבור אותו, זה ירסק אותו, זה ידכא אותו. ואנחנו צריכים לדעת, להגיד לו מה שהוא צריך לשמוע, ולא בהכרח מה שהוא רוצה לשמוע. מה הוא צריך לשמוע זה משהו שכן יעודד אותו, ייתן לו תקווה, וכן הלאה. אז א', האם המחשבות שעוברות לכם בראש כרגע, הן אדיבות חבר טוב או לא? נקודה ראשונה, נקודה שנייה, האם זה אמת. הרבה פעמים אנחנו קופצים למסקנות, אנחנו סומכים על הרגש שלנו. אני מרגיש, סימן שזה האמת, וזה בוודאי לא נכון, מהן העובדות? אם הייתם צריכים להיות עכשיו שופט במשפט, או מדען במחקר, האם הייתם פוסקים שאכן זו המחשבה האמיתית, או שזו איזושהי ספקולציה בדרך השלילית שאנחנו נוטים ליפול אליה? הדבר האחרון חביב לגבי המחשבות, זה נא לבדוק האם המחשבות האלה הן מועילות, בסדר? יכול להיות שהן אדיבות, יכול להיות שהן אמיתיות. אבל הן לא מועילות לי, הן לא מקדמות אותי, הן לא בונות אותי. ולכן זו נקודה מאוד חשובה, מכיוון שהחיים מאוד מאוד מאתגרים, ואנחנו לא נדע מה הולך להיות מה שיקרה בשלב הבא. ואז איך מתמודדים? בואו נלמד מיעקב אבינו, כאשר בפרשה שלנו, ככה מביא החידושי הרים, הפסוק מתחיל, וישב יעקב, ככה נקראת גם הפרשה שלנו, פרשת וישב, מה זה וישב יעקב? מה, מה, קש, מה קשור? אז הוא אומר ככה, מביא מדרש, המדרש בראשית רבה אומר כך, אמר רבי חוניה, משל לאחד שהיה מהלך בדרך, אדם הלך בדרך, וראה כת של כלבים, ונתיירה מהם. תארו לכם שאתם הולכים בדרך. פתאום אתם רואים, לא כלב לבון, לא כלב, חבורת כלבים. איך הוא מכנה את זה פה? כת של כלבים. לא יודע מה זה, מה הכוונה, אבל cut זה נשמע דבר מפחיד באופן כללי, בלי קשר. אז cut של כלבים. תחשוב, חבורת כלבים שוטים מתקרבים אליך, מה תעשה? נו, מה תעשה? לברוח, הם רצים יותר ממך, מהר ממך. לריב איתם, הם גם, בלי לפגוע בך, יותר חזקים ממך. מה, מה עושים? אוקיי, okay, והכל משל לגבי מה שאנחנו צריכים להתמודד בחיים שלנו, שלפעמים אי אפשר לברוח, לפעמים אי אפשר לריב, אז מה עושים? אומר המשל הזה, אדם שפגש כת של כלבים ונטיירה מהם, מה עשה? ישב לו ביניהם, אין לי לאן לברוח, אני מתיישב. מה? מש... תקשיב, אני מתיישב. לפעמים אתה תראה שהכלבים לא כאלה נוראים. אולי הם גם לא יתקיפו אותך בגלל תוקפים שאתה מתחיל לברוח, או מאיים עליהם, נהדר. אז ככה היה שהוא עניין, הוא התיישב ביניהם, כך כיוון שראה יעקב את עשיו ואלופיו, סוף פרשה של השבוע שעבר, אלו הם אלופי אדום, אלופי עשו, רשימה שלמה של אלופים. מה זה המילה הזאת, אלופים? תגיד, הבנים של עשו, השושלת של עשו, אלופי עשו. רק לשמוע מילה אלופים זה כבר מפחיד בסדר? מה עשה יעקב אבינו? הוא נתיירה מהם, אימא להם, מה הוא לחיות איתי? וישב לו ביניהם, אומר המדרש, פשוט התיישב, מביא בחידושי הערים אומר כך. כי יעקב אבינו לא ידע והאמין שאי אפשר לו לאדם להלוך נגד הקדוש ברוך הוא. יעקב ידע, אי אפשר ללכת נגד רצון הבורא, אוקיי? אם ככה, כי הוא הבורא ומנהיג לעולם ושליט על הכל, אומנם. עצה אחת יש לו. אף אחד לא יכול לפגוע בו אם לא נקצב לו. אז מה העצה? פשוט מורד, להתחזק באמונה שלמה. מתחזק באמונה שלמה, ועל ידי זה ימתיק לו הבורא את הצרה ויבטלנה. לכן כשראה יעקב את כל האלופים, לא ברח מהם, אלא וישב יעקב ביישוב הדעת, כי מי שהולך מדעתו להישב בין הכלבים, ללא כל מורא ופחד, ובזה ניצל מיד עשיו ואלופיו. מה זה קשור אלינו? אני אגיד לכם, כאשר אתה מרגיש שמשהו עוטף אותך, אתה לא יודע איך אתה יוצא מזה, איזה לחץ, מה אני אעשה? יקירי... אין לך לנהל לברוח הרבה פעמים? אם יש משהו לעשות, בוא נעשה משהו בנידון. אבל אם אין מה לעשות בנידון, זה המצב, שב, ש... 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 תתחזק באמונה, ותדע שמה שנקצב, נקצב. וככל שאני אהיה יותר ביישוב הדעת, אני יכול גם לפעול בצורה טובה יותר. אם אתם רוצים טיפ קצר, על רגל אחת, איך אפשר להיות ביישוב הדעת כשיש לחץ כזה? אני קורא לזה להריח את הפיצה. מה קשור? אני אגיד לכם, לא חייבים דווקא פיצה, אבל המחשבה הזאת נפלה לי שפעם ארחתי פיצה, אבל אני אסביר לכם מה הכוונה. תנסו לדמיין, אתם בלחץ, אוקיי? לחץ, מתח, מה יהיה, איך יהיה, יש מבחן, יש טסט, יש לי פגישת שידוכים, יש לי רעיון עבודה, לא יודע, לחץ, אוקיי. דמיינו שאתם מקבלים משולש פיצה. אבל משולש פיצה חמים ונעים. הפיצה, הגבינה צהובה, עדיין מבעבעת, בק, בק, בק. עם זיתים, תירס, תוספות, תבלינים, שיהיה ריח טוב. עכשיו, אתם לוקחים שאיפה עם האף, הכל דמיוני, ועזוב את הפיצה עכשיו. בדמיון, כן? <laughs> אתה מחזיק משולש פיצה בדמיון. אתה יכול להחזיק גם מגש שלם, אבל הרעיון משולש. קחו, תאריכו את הפיצה. תכניסו את אוויר הפיצה אל תוך האף, אל תוך הריאות, אוקיי? ועכשיו, בנשיפה תקררו את הפיצה. תוציאו את האוויר דרך הפה, פשוט תקררו את הפיצה. הבנתם? עוד פעם, כאשר אתם בלחץ, תקשיבו טוב, מי שלא אוהב פיצה, אתה יכול להחליף את זה עם משהו אחר חם, בסדר? אתה יכול לאיזה לא קפה מהביל, או תה אה, איסבי, לא אכפת לי מה, או סטייק, מה שבא לך להריח לא אכפת לי, אבל עדיף לי משהו חם, בסדר? אתה לוקח שאיפה של אוויר פנימה. תריח, תריח את הפיצה, את התה, את הקפה. מצוין, עכשיו תוציאו את האוויר, אבל תקררו את הפיצה, תה, קפה, סלש וכן הלאה. כאילו, למה אני אומר לכם את זה? כי כידוע, הנשימה שלנו היא מאוד תקבע את רמת המתח, הלחץ שלנו וכדומה. וכאשר אדם לחוץ, הוא מפחד, הוא בפחדים. ובחששות, הנשימה הופכת להיות מהירה, קצרה, רדודה, ואז אני נלחץ עוד יותר. אז התרגיל הטיפ הקטן שלנו כרגע, להתמודד עם חרדות, זה פשוט לקחת שאיפה מהפיצה, תאריכו את כל... בכוונה אני אומר להאריך את כל האלמנטים, כי זה יגרום לנו לקחת שאיפה פנימה. לאט, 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 ואז כשאני מוציא את האוויר החוצה, אני מקרר את הפיצה בעיני הדמיון. להוציא את האוויר גם כן לאט, לאט, הרי שעושים, שמקררים משהו, לא עושים, <פוף> לא מוצאים מהר את, הא, את האוויר, נכון? רוצים לאט, רוצים לקרר את התה, או לקרר את הפיצה, יופי. אז זה תרגיל מספר אחד, כאשר אנחנו רוצים לבדוק. האם המחשבות שלנו, אמרנו, הן אדיבות? האם אנחנו מדברים ככה למישהו אחר? ואם לא, אז נא לשנות את ה... צורת דיבור שאנחנו מדברים לעצמנו בראש. ב', האם המחשבות האלה אמיתיות? נא לשים סימן שאלה, לא סימן קריאה, כי ברוב הפעמים המחשבות שלנו נוטות לכיוון שלילי, וזה לא הרצוי. ודבר האחרון האם המחשבות האלה הן מועילות? תכלס, זה מקרב אותי למטרה או לא? האם זה מקרב אותי לאשתי, לילדים, לבעלי, לקדוש ברוך הוא? או ההפך? כי מאוד יכול להיות שהמחשבות האלה הן פשוט לא מועילות. תפסו את עצמכם. ותשנו אותן מהר, אם כבר יזכרנו את יעקב, בואו נעבור שנייה ליוסף. לי, יוסף, אמנם זה לא בפרשה שלנו, אבל כן יוסף עבר את הטרגדיות שלו בפרשה שלנו, כאשר הוא נזרק לבור, כאשר הוא נמכר לישמעאלים, מגיע למצרים. על פרשה של השבוע הבא, כאשר הוא יהיה בכלא 12 שנה ויצא, אומר את רב צדוק בלובלין כך, שימו לב טוב, בספרו פרי צדיק, פרשת מקץ, באות ה', hey, אומר כך, יוסף הצדיק. בלילה לפני שהוא השתחרר מהכלא. אני מצטט לכם. ב... יוסף הצדיק התבונן בלילה האחרון לישיבתו בבית האסורים והחליט בנפשו שמעשיו גרמו לו. הסיבה שאני בכלא זה בגלל המעשים הנלוזים שלי. להיות אסור בבית האסורים ונתעצב אל ליבו מאוד. יוסף הצדיק נמצא כבר 12 שנה בכלא. הוא לא רואה שום תקווה, הוא לא רואה שום אופציה בכלל להשתחרר. הוא עושה חשבון נפש, ובחשבון נפש הוא מגיע למסקנה שהמעשים שלו הביאו אותו, לפי דרגתו כמובן, הביאו אותו למצב שבו הוא נמצא כרגע. הוא מתעצב מאוד, הוא נהיה עצוב. גם יוסף הצדיק מתעצב, בסדר? וכמעט אמר נואש, כך אומר רבי צדק מולבלין. אבל, באותו רגע, הוא כנראה, לא שמע את ההרצאה שלנו כמובן, אבל הוא בודק. אוקיי, מחשבות אמיתיות, נכון, אתה יודע מה? זה אני אשם. הן אדיבות, זה המציאות, תקשיב, זה, רק הייתי אומר לחבר טוב, תקשיב, זה אתה גרמת לעצמך. אבל האם הן מועילות? האם זה מעודד אותי? האם זה שובר אותי? האם זה מקרב אותי או מרחיק אותי? פה הוא מבין שהמחשבות שלו, לפי דרגתו, לא מועילות לי. כיוון שלא מועילות, מיד אמר, אומר הצלם קולבלין, מיד התגבר להתחזק בשם אלוקיו, בתקווה טובה, בעזרת השם יהיה טוב, ועל ידי זה אומר, זכה למחרת לצאת מבית האסורים ולעלות על כס המשנה למלך. ברגע אחד, המחשבות לא מועילות, אני משנה אותן ומחליף אותן למשהו אחר. אבל תכלס, איך עושים את זה? ומה קשור להשגת מטרות? כל זה ועוד אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום אנחנו מדברים קצת על... איך מתמודדים עם כל מיני רגשות שעולים וצפים לנו, זה יכול להיות רגשות חרדה, זה יכול להיות רגשות אי-ביטחון, קצת אי-ודאות. אז אמרנו, שלב ראשון, בואו נבדוק את המחשבות שעוברות לנו בראש, ונשים לב האם הן עונות לשלושת הקריטריונים של... מחשבות אדיבות, זאת אומרת, כך הייתי גם מדבר למישהו, חבר טוב, חברה טובה, ואם לא, אז נא לשנות את הפירמוט של לפחות הסגנון דיבור. האם מחשבות הן אמיתיות, או שסתם זה דמיונות שלי, ניפוחים על גבי ניפוחים, שנובעים מכל מיני חששות מיותרות, או רגשות שהן לאו דווקא אמיתיות, בסדר? האם כך היה חוקר מגיע למסקנה שאלו הן העובדות, או אלו הן רק מחשבות או רגשות? דבר שלישי ואחרון, האם המחשבות האלה... האם הן מועילות לי, האם זה מקרב אותי, זה מקדם אותי, שזה רק מפיל אותי לייאוש. וזה הקריטריונים שאני צריך לבדוק כל מחשבה מצד אחד, ומצד שני לדעת שאם אני נכנס ללחץ, אני צריך לחפש דרכים להרגיע את עצמי. דרכים להרגיע את עצמי, אמרנו, בוא נאריח פיצה. אמרנו, טכניקה מאוד פשוטה, שבעצם מה שעומד מאחורי הטכניקה הזאת זה פשוט טכניקת נשימה מאוד פשוטה. אבל כדי לעזור לנו בצורה, נקרא לזה של דמיון מודרך, או שככה אפשר להסביר גם לילדים בצורה יותר מוחשית, דמיינו שאתם מחזיקים משולש פיצה מבעבע עם גבינה עצובה אמיתית ו... מלפפונים, או לא, לא מפנים, עגבניות, <laughs> וזיתים, ומה שתרצו, ואם עולה לכם קונות, אותה, אני לא אוהב פיצה הרעב, ממש לא. אין בעיה. תחשבו על עוגה חמה שיוצאת מהתנור, או כוס קפה, מה שאתם אוהבים, בסדר? אבל קחו... תריחו, תריחו את הפיצה, את העוגה, את מה? נהדר. ואז כמוצאים אוויר דרך הפה, פשוט לקרר את הפיצה, סלש סטייק, סלש עוגה, ותוסיפו מה שאתם רוצים. טכניקה מאוד פשוטה וחמודה. להביא את הגוף שלנו לרגיעה, אני אומר לכם כמעט באופן המיידי. אבל אם כבר דיברנו על חרדות, בואו ניתן לכם עוד טיפ אחד שיהיה קשור גם לחרדות וגם למטרות. והוא נקרא לזה מנעד. הכותרת שלנו, מנעד. מה קוראים מנעד? במה אתם רוצים להתחיל? חרדות או מטרות? מה בא לכם? אתה אומר, התחלנו עם חרדות, בואו נעשה עם חרדות, בסדר? אז בואו ניקח מנעד בחרדות. פירוש דבר, אחת הדרכים היעילות ביותר להתמודד עם חרדה, ולא משנה איזו חרדה, זה דבר שמוגדר כחשיפה הדרגתית. זאת אומרת, אני לוקח בעצם את החרדה שממנה אני חרד, למשל, לדבר לפני קהל, למשל, עכבישים, לא, אוקיי? Okay? ואני עכשיו פורס את המנעד של החרדות מ-0 ל-10. זאת אומרת ש-0 זה, אני לא מרגיש שום חרדה, למשל, סתם עכשיו, אני לא חושב על עכבישים, אני לא מדמיין עכבישים, אז למה שאני מפחד מהעכבישים? אפס גמור. מצד שני, יש פה עכביש, אוקיי? Okay? לא! זה עשר. אז עכשיו, כאשר אני רוצה לטפל בחרדה, ולא משנה איזה חרדה, שוב פעם חרדת קהל, או מה שרק תרצו, אני לוקח את החרדה שלי ופורס אותה למנעד, מ-0 או מ-1 ל-10, כאשר 1 זה חרדה קלילה ביותר, למשל, סתם דוגמה, לדבר על הכבישים. בסדר? אם יש לי חרדה מהכבישים, או, או פוביה מח... מהכבישים, עצם זה שאני מדבר על הכבישים, 예, אני קצת מרגיש, הנה, זה מתחיל קצת, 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 אוקיי? נהדר, זה החרדה הקלה ביותר, סלש עקבונה אחד, והחרדה הנוראית ביותר זה שהכביש הולך פה ממש לידי, או חס ושלום עליי, אבל זה כבר יאריק בל יעבור, אבל אפילו ממש קרוב אליי, זה מספיק, זה עשר, עשר, זה אזעקה. אההה, mm, אזעקה, בסדר? אוקיי. מה שעושים זה דבר מאוד מאוד פשוט, אבל שלוקח זמן. צריך לפרוס את מנעד החרדות מ, מ 1 ל-10, ועכשיו בואו נתחיל לעשות משהו שהוא לא בגדר החרדה הקשה ביותר, כי הרבה אנשים מנסים להיכנס ראש בראש עם החרדה. ונשברים, ואז רק מחליש אותי עוד יותר להתמודדות הבאה. אז אני גם לא אקח משהו שהוא קל לי מדי, כי פה אני לא אתקדם. אז בואו ניקח משהו במנעד, שוב פעם, של בין 4 ל-6, בסדר? ברמת החרדות שלי. למשל, קחו דוגמה, אה, מישהו שעבדנו איתו, <laughs> מישהו שהיה אצלנו בסדנאות, מישהי יותר נכון, שהייתה חרדה פה מהכבישים הכי קל אצל זה לדבר על הכבישים, כמובן שהכי חמור זה להתקרב לכבישים. לכ... לקחנו את זה וחילקנו את זה על עשרה, עשרה או שבעה חלקים. למשל, לדבר על הכבישים. זה היה השלב הראשון. השלב שני לראות הכבישים בקריקטורה. זאת אומרת, לא הכבישים בלייב באמת, אלא תמונות של הכבישים בקריקטורה. זה גם הכביש, אבל זה לא הכביש, אוקיי? דבר שלישי, זה לראות הכבישים. באמת, בתמונה, אבל תמונה של עכביש אמיתי, לא של צעצוע, בסדר? זה הדבר השלישי. דבר רביעי, להיות בחדר אחד עם עכביש, כאשר העכביש בצנצנת סגורה. בסדר? שוב, בדרגה הרביעית, אחרי שאני מסוגל לראות עכביש בוויז'ואל, בתמונה, מדגיש בתמונה, אה, הפחד הבא, זה דרגה אה, רביעית או חמישית, זה להיות עם עכביש, סגור בצנצנת, נעול. אבל אני באותו חדר והוא בצנצנת. זה מפחיד, הרב זה מפחיד. השלב הבא, זה לשבת למשל על ספה, עם העכביש בצנצנת. על אותה ספה אבל. הוא שמה, בסדר? זה הדרגה החמישית, השישית, אני לא זוכר איפה אנחנו עומדים, אבל אם אמרנו שדבר ראשון זה לדבר על העכביש, דבר ראשון לראות קריקטורה של עכביש, דבר ראשון לראות תמונה של עכביש, לשבת בתוך חדר עם העכביש, סגו בצנצנת, והדבר עכשיו החמישי זה לשבת עם, על ספה אחת עם העכביש בצנצנת, זה כבר רף ממש רציני. הרף השישי יהיה לגעת בצנצנת <laughs> של העכביש, בסדר, אבל לא רק לגעת, בדרגה השביעית והכי קשה. מבחינת הבחורה הזאת הייתה, להחזיק את הצנצנת עם העכביש. סגור, העכביש סגור, הצנצנת נעולה, הוא לא יכול לצאת, אבל זה מבחינתה היה זהו, אני לא רוצה יותר. יכול להיות שמישהו אחר יגיד לי הרב, אני רוצה להיות מסוגל, להחזיק את העכביש על היד, בסדר. כל אחד יחליט מה הרף הגבוה ביותר שאליו הוא רוצה להגיע, ופה מתחיל המסע. והמסע לוקח זמן, יכול להיות גם כמה שבועות, אבל אני מתחיל בהדרגה. לא היה משהו הקל ביותר, אבל בואו נגיד במקרה שלה, זה היה, כן היה לדבר על עכבישים, לראות קריקטורה של עכביש, לראות תמונה של עכביש, להיות בחדר אחד עם עכביש, ועם הרגשה, עם מרגישה הרגשה לא נעימה, כמו שוב פעם, אצל, י... אצל יעקב, וישב יעקב. הוא יושב בתוך ה... הקאט של הכלבים הזה, כמו שהמדרש מביא, זה לא נעים, זה מלחיץ. אבל אני לומד להתרגל להרגשה לא נעימה כחלק בלתי נפרד מהחיים. לא נעים, אבל לא נורא. בהתחלה זה לא נעים יותר, עם הזמן זה נהיה לא נעים פחות. ואז ברור שאני מתחיל להרגיש מספיק ביטחון עם העכביש בצנצנת בסוף החדר איתי, אני עובר לשלב הבא. לא מהר מדי שאני לא אשבר. שוב, המנעד, אותו מנעד של חרדות, זה המפתח להגיע למצב שאני אהיה משוחרר לגמרי מהחרדות. שאני אומר משוחרר לגמרי, זה לא כוונה שאין לי חרדות. יש לי. אבל אני לומד לחיות יחד איתן. אני אף פעם אולי לא אגיע למצב שאני מנשק עכבישים, בסדר? לא, אני לא אהיה בדרגה הזאת, גם לא מלטף אותם בפלומה של השיער, בקודקוד שלהם. לא, אני לא שואף להגיע לשם, נגיד. אבל אני כן רוצה להרגיש שהעכבישים לא משביתים לי את החיים, כל הכבוד. במקרה שלנו, הבחורה הזאת לא יצאה לטיולים, כי אולי יש שם עכביש. פסח? היא לא יכולה לנקות, היא לא מח... סוגלת לנקות לפסח. לא, כי היא תזיז איזה ספה, ויש שם איזה עכביש, וואווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו במנעד, כאשר אני אוכל להתמודד עם מה שאני רק אחליט, ולשם אני רוצה להגיע. ואם זה להחזיק עכביש, זה יהיה להחזיק עכביש, ואם זה יהיה עוד באותו חדר עם עכביש, זה יהיה... לא אכפת לי מה, תגדירו מה זה העשר שלכם, שלשם אני רוצה לחתור ולהגיע, ובהדרגה, בהדרגה, בהדרגה, בהדרגה אני אגיע. אוקיי? נהדר. עוד נקודה מאוד מאוד חשובה כדי לדעת. לפעמים אי אפשר לעשות את זה לבד. אפילו צריך להבין טיפה יותר לעומק את המערכות שפועלות לנו במוח, שלמעשה זה מערכות שבאות להגן עלינו, רק המערכות לא תמיד יכולות להבחין בין איום ממשי, והכוונה היא סתם דוגמא, דוב, אריה וכדומה, לבין עכביש, <laughs> שברוב רוב המקרים, נדבר במקרה שלנו, זה אין עכבישים מסוכנים באזור הזה, ולכן אני לא צריך לפחד באמת, אלא זה סתם פחדים שאני מכניס את עצמי לסתוך הסרט הזה, ופה צריך ללמוד קצת בצורה יותר מקצועית איך לטפל. אז מי שמעוניין פשוט מאוד, אנחנו עושים יום עיון אחרון במקום שאנחנו נמצאים בו, בפתח תקווה, כי זהו, אנחנו סוגרים אותו, מה שנקרא, עוברים לאזור המרכז מלד... אה, מרכז, לא צריך להגדיר את זה, לאזור שילת, בסדר? אזור קריית ספר, בין ירושלים לבני ברק, אנחנו עוברים לשם בשבועות הקרובים, אז זהו, זה יום אחרון אחרון שאנחנו נמצאים בפתח תקווה, זה יום רביעי הקרוב, אז מי שרוצה או רוצה, יותר נכון, גם כן זה בהפרדה מלאה, להצטרף לנו ליום עיון. סדנה קצרה בנושא חרדות, חמש שעות ננסה להקיף כמה שיותר חומרים, כמה שיותר נתונים, כדי שנוכל לצאת מהדבר הזה ולהתמודד יותר בכבוד. אז מי שמעוניינת או מעוניין ביום רביעי הקרוב, זהו, הרכבת יוצאת, כי אנחנו בפעם הבאה נהיה כבר בשילת בלי נדר, בעזרת השם. אז מי שרוצה או רוצה להצטרף לנו ליום איום של חרדות, ביום רביעי הקרוב, מחמש בערב עד עשר, טלפון אחד לכל הפרטים, נא לרשום. וזה לא משנה איזה חרדות, חרדת קהל, חרדה ממה שאתם תרצו, אנחנו נלמד לפחות את הטכניקות, ומפה נתחיל ליישם כל אחד בזמנו הוא, לראות שנצליח, אז הטלפון לעניין החרדות. 0-5-3-4-3-6-1-3-1-1. אני חוזר, יום עיון בנושא חרדות, ביום רביעי הקרוב, ב 5 בערב, 0 0-5-3-4. 3 -4 שלוש, שש, אחד, שלוש, אחד, אחד. ולסיום, מה קשור למטרות? אותו דבר, שימו לב טוב. מחקרים מצאו שכולנו מתחילים עם מטרות גרנדיוזיות, טה-טה-טה-טה-טה-טה, אבל לא מצליחים להתמיד. אחת הסיבות שאנשים לא מצליחים להתמיד, כי הם נותנים לעצמם מטרות לפעמים גדולות מדי, וכשהם לא משיגים את המטרה, הם נשברים. ואז כבר עדיין לא ממשיך. לא הצלחתי להתמיד, הרב. ולכן, מה שכדאי לעשות, זה לא לקחת מטרות קטנות מדי, לא מטרות גדולות מדי. אני ממליץ, מנעד מטרות. שימו לב טוב. אם המטרה שלי עכשיו זה ללמוד אה, שלושה דפי גמרא ביום, אה, אולי קצת יותר מדי, או שלושה דפים בשבוע, לא משנה מה. אולי זה יותר מדי, ואז אם אני לא אספיק, אז אני, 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 אני אתייאש. תחליטו שאתם מקבלים על עצמכם, שאני רוצה ללמוד בין אחד, בין דף אחד לשלושה דפים. בסדר? או אני, אני אתחיל בין 1.5 דפים ליום, ל-3.5 דפים ביום. זאת אומרת, אני בכוונה לוקח מנעד. ולא משנה במה, אני רוצה לרדת במשקל, אני רוצה לעשות ספורט, אני רוצה... מה שרק תחליטו. תחליטו מה שאתם רוצים. אבל במקום לנעוץ את הסיכה על מטרה אחת בלבד, אני רוצה לרדת, אה, לא יודע מה, קילו וחצי, אה, קילו ב, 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 בשבוע, לרדת במשקל. ואני לא אספיק להגיע לזה, אני אשבר. אז קחו מנעד. בין קילו לשני קילו, בסדר? או אני עבדתי פשוט עם מישהו שעשה עסקאות של מכירות, הוא אמר, אני חייב להתקשר ל-25 איש בשבוע. אני חייב 25 איש בשבוע. אז במקום לקחת את זה, קח בין 20 ל-30 טלפונים בשבוע שתעשה. ואז אם הספקת 20, נהדר. ואם הספקת 30, עוד יותר טוב. אבל לפחות שיהיה לך משהו מינימלי שאותו אתה מספיק, ואתה מרגיש סיפוק, שהנה אני עושה, הנה אני מתקדם, והנה אני בעיקר... מתמיד. אז למדנו היום כמה דברים. הנקודה העיקרית היא, בואו נדעת לשבת. אם ההרגשה לא נעימה לבדוק אם המחשבות שלנו הן אדיבות, האם המחשבות הן אמיתיות, והאם המחשבות הן מועילות. אמרנו שגם אם אמיתיות, צריך לבדוק האם הן מועילות לנו, וכדומה. אמרנו דבר שני, בואו ניקח את ה... ריח של הפיצה, וננשוף החוצה ונקרר אותה, ככה זה יעזור לנו קצת להירגע. מנעד של חרדות מ-1 עד 10, קחו משהו בין, 1, בין 4 ל-6, פחות או יותר, להתחיל עם משהו בהדרגתיות, ולדעת לשבת איתו עד שהדברים ילכו ויפחתו. מנעד של מטרות, בסופו של דבר, לדעת שאם המחשבות לא מועילות, כמו יוסף, להחליף אותן, להסתכל על הצד החיובי, וככה לצאת מכל בעיה שרק לא תהיה. עד כאן היום, אז תודה רבה למוטי קופריה טכנאי, לאוריאל כהן פה על הדיגיטל, ואנחנו נצטרף ונשתמע מחר, אבל מי שאיתנו בווידאו, תשרו, יש לנו אורח מעניין, כל טוב ולהתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי קובי עובד. קובי עובד מצד אחד יש לו כובע אחד של מוזיקאי, ואתה יודע, כל מה שקשור לעולם המוזיקה וההפעלה וכדומה, מצד שני עובד עם ידים מיוחדים. שמוציאים מהם את הפוטנציאל להראות עוד כמה באמת הם מיוחדים ויפהפיים. אז חבל על הדיבורים שלי, בואו נשמע את זה ממנו. בוקר טוב קובי, מה שלומך? שלום וברכה, בוקר טוב. ספר לי מי זה קובי עובר קצת. אז אני אומן יוצר וביבלותרפיסט. ביבלותרפיסט. ביבלותרפיסט, כן. ביבלותרפיסט זה טיפול, מטפל באמצעות כתיבה וקריאה. אז זאת אומרת, נקודת ההתחלה, נקודת המוצא זו המילה. אוקיי. אפשר להפליג. לאין סוף אפשרויות. מה, תן לי דוגמה למשל. במה זה מטפל? במי זה מטפל? אז קודם כל, במסגרת, אני יכול לספר במסגרת, תכף נגיע לבית הספר, אבל במסגרת בית הספר, לדוגמה, אני עובד גם באופן פרטני, וגם בצורה של קבוצות. אז שזה קבוצות, זה יותר בכיוון של סדנה, יש לנו איזושהי מטרה, יש לנו איזשהו נושא כללי, שאנחנו הולכים לאורו, ואנחנו עושים איזשהו תהליך גם אישי וגם קבוצתי. ובאמת, כשאנחנו מרגישים שזה נכון, אנחנו יוצאים מהמעגל הפנימי ויוצאים עם איזושהי תעודה חיצונית לעולם. מוציאים את זה בצורה של קליפים, בצורה של שיתוף, יציאה לכל מיני פרויקטים שהתלמידים עצמם מגיעים ושרים ומדגימים. שיהיה לזה גם שילוב של גם הפנים וגם החוץ. חלק מהדברים שעשינו גם הפכו לצלצול בית הספר. אז אנחנו קודם פוגשים את זה גם בפנים וגם בחוץ התהליכים שאנחנו עושים. ואני אישית, כמו שצגת, באמת מגיע בשני כובעים, גם בכובע של האומן היוצר. אז ככה, לבית הספר בכלל, אני הגעתי אחרי שהייתי, גרתי באוסטרליה, גרתי שם שנתיים וחצי, שרתי שם בקהילה היהודית במלבורן וניהלתי את המוזיקה שם בקהילה היהודית המרכזית. ו... למדת מוזיקה? אתה מגיע כן. מעולם מוזיקה? כן, למדתי מוזיקה גם באוניברסיטת בר אילן וכל מיני מרכזים, okay. גם מרכז בתל אביב, מכון החזנות, כל מיני mm -hmm. מרכזים שונים. וגם לימדתי עשר שנים במרכז שנקרא בית ספר מלאכים, זה בית ספר למוזיקה יהודית אומנותית okay. באוניברסיטת בר אילן. אז ככה הגיעו תלמידים אחרי שעות בית הספר וקיבלו העשרה, העשרה שזה גם כל מה שקשור לפרפורמנס, פיתוח קול, העשרה של הסוגי סגנונות מוזיקליים. Mm -hmm. ובאמת, מה, שקר, מה שנקרא שרים בלייב זה גם אם זה מסגרת עופרות, מסגרת בתי כנסת, יש להם ממש את כל הכלים בשביל לצאת לעולם בצורה ככה מועצמת. ומה שהתחלתי לספר קודם, שבעצם גרתי באוסטרליה. ולצערי התגלגלתי חזרה לארץ בצורה מפתיעה וחדה כי פשוט אבא שלי חלה, קיבלתי טלפון מהצד השני של העולם. וואו. לפי השעה שלי התקשרות הבנתי שמשהו כאן מוזר קורה, ובאמת הודיעו לי שאני צריך ככה להגיע במיידי. אז לקחתי איתי רק את המחשב, <laughs> עדיין יש לי ציוד באוסטרליה, <laughs> עד, okay. עד עצם היום הזה, והגעתי ככה במיידי. ובאמת ככה עזרתי לאבא שלי, וזו הייתה תקופה מאוד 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 אינטנסיבית וככה קשוחה, mm -hmm. כי באמת הפער בין אוסטרליה לבין ישראל, לא, אין נקודות השקה, לא ביום, לא בלילה, okay. ולנסות להחזיק ככה את כל העולם. ולצערי אחר כך הוא באמת נפטר, אבא שלי, במהלך mm -hmm. התקופה הזאת שהייתי כאן. Um, ומצאתי את עצמי <laughs> בלי מזוודה, <laughs> בלי <laughs> מזוודה ריקה, uh, בלי הציות ועם שאלה גדולה מה אני הולך לעשות okay. והרגשתי שאני uh, um, צריך להישאר בארץ uh, נכון לעכשיו ולעשות איזשהו משהו שאני ארגיש שיש בו משמעות נוספת לקחת את המוזיקה, גם אלו נשמתו וגם להרגיש שיש איזשהו משמעות נוספת בכל המהלך uh, ובאמת, תודה לאל, uh, יצא מה, מהלך מאוד מאוד מבורך ש... קיבלתי באמת פנייה להגיע לבית הספר למעמד שלום, לבית ספר לבעלי צרכים מיוחדים. וזו הייתה בעצם טעימה, באתי פשוט במטרה להגיע לתקופה מסוימת, אבל לא ידעתי שזה לא היה להיות... זה כן, ממש רומן ארוך שנים, ממש ככה, זה כבר שנה שלישית. ובאמת, התאהבתי בתלמידים, בצוות, ביכולת להתמסר ולתת מכל הלב. והרגשתי שיש לי שם שליחות. ו... אני מכיר אותך, תלמידים. יאיר, נכון? כן. תספר לי מי זה יאיר. מה? בן כמה יאיר? אני בין עשרים. וואו, ואתה לומד בבית ספר? כן. ומלמדים אותך גם שירה ודברים כאלה? כן, יש גם... כיף לי לעבוד עם קובי. הוא מורה טוב, נהדר, הוא מוכשר. מה אתה הכי אוהב אה. לעשות בבית ספר? אני אוהב אה, אה, ציור, וואו. אה, אה, שירים, אה, מוזיקה. מקסים. ודרושה לי הרגשה אה, טובה, בלב שלי. זה מחמם את הלב שלי. וואו, מדהים. איפה אתה בארץ? אני מנתניה. מנתניה? יפה. אז מה אתה עושה בבית ספר בעצם? אז הוא באמת <laughs> מגיע כל היום מנתניה לפתח תקווה, וואו. ואחר כך הוא גם מספר על האהבה שלו לריקוד. ש... שבעצם, כן, שזה בעצם, אני עובד, עם העיר אני עובד גם באופן פרטני, <laughs> וכשאני עובד באופן פרטני זה נותן לי את האפשרות להכיר יותר את ה... כל נשמה בנפרד, okay. להכיר את העולם שממנו התלמיד מגיע. ולנסות לחשוב איך אפשר ככה להעצים את הנקודות החזקות, להביא את זה במידה ויש רצון, להוציא את זה ככה לעולם. וואו. אז ממש ראיתי אצל יאיר שיש לו, יש לו משיכה מאוד חזקה לכל התחום של האומנות, mm -hmm. באמת, כמו שהוא אמר, ציור, שירה, ו... וראיתי במיוחד את המקום של, ה... של התנועה, של הריקוד, אה. ויש לנו גם כרוגרפית בבית הספר, מורה למחול. אז ככה ציוותתי ביניהם והתחלנו ככה לחשוב איך אפשר לשלב בכל, לאורך כל פרויקט, עשינו פרויקטים שונים לאורך כל השנים האחרונות, כל שנה בערך שני קליפים כאלה, <אח> שהמטרה של הקליפ זה גם כן, שה... כמו שאמרתי קודם, שהתלמידים עצמם יעברו, קודם כל, שהם יעברו איזשהו תהליך בינם לבין עצמם, ואחר כך שהם יצליחו לפגוש את עצמם בעיניים חיצוניות או אוהדות. ולקבל איזושהי תעודה, תעודה לקול שלהם מבחוץ, דרך התעודה הציבורית. אתה יכול לתת דוגמה למשל מה זה? שיר, ריקוד, איך זה מבצע? אז אני יכול לספר שעשינו פרויקט שנקרא נכתוב עולם, שזה היה במסגרת סדנת כתיבה, ממש ככה תלמידים התקבצו, ועשינו תהליכי כתיבה. הנושא השנתי של משרד החינוך זה היה ערבות הדדית. אז... פגשנו כל פעם את הדבר הזה, כל אחד עם עצמו בשלב אחר. Uh, התחלנו להתגלגל עם זה, ואחר כך ככה ליקדתי את כל הרעיונות, וישבתי עם כל אחד בנפרד, והוצאנו איזשהו שיר כללי ב עם מנגינה מוכרת. Mm -hmm. המנגינה עצמה היא מוכרת, אבל הלבשנו אז את, ה את, ה את, ה את, ה את המילים, והשילוב, וה שזה גם המילים עצמם uh, מגיעות מבפנים, וגם איזשהו uh, מסר מעצים, שנועד גם... לעבוד איזושהי תזכורת עבור התלמידים עצמם, שהם פוגשים וצופים בעצמם, וגם מסר לעולם בחוץ, גם להעצים ולתת השראה גם לכל העיניים הצופות בחוץ. וזה דוגמה למשהו שהיה מבוסס על סדנת כתיבה. עשינו, אה, הפרויקט האחרון שעשינו נקרא You Raise me up. אה, זה היה ממש האחרון. יאיר משתתף בהכל. וואו. אה, וואו. <laughs> בכל הפרויקטים יש לו שום תפקיד ככה מרכזי. עשינו משהו שנקרא, חן קוראים ניסים, וגם במהלך תקופת הקורונה לקחנו את אין עוד מלבדו, וככה, ממש ככה התרכזנו במילים עוד מלבדו. שלום משבת. שלום משבת. ונתנו איזשהו ביטוי אישי, זאת אומרת, זה התחיל בתור, לקחנו, התחלנו את זה בבית כנסת, תלמידים התחילו בבית כנסת, שרו בתוך בית כנסת את אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. ממש כך בצורת הקפלה, mm -hmm. ואחר כך משם התכנסנו חזרה למקום של... לסביבה של המוסד הלימודי, ויצאנו ככה בשו, שירת רבים בתפילה ציבורית, ויאיר גם נתן איזשהו ביטוי אומנותי, תמיד אני מתייעץ איתו. Okay. הוא היועץ האומנותי, okay. תמיד אני מתייעץ, <laughs> אני שואל אותו, מה אתה חושב על זה? מה אתה חושב על זה? <laughs> אם אין אישור שלו, אנחנו לא מתקדמים. Okay, יפה. <laughs> ותמיד יש לו רעיונות, תמיד, הפעם, הקופסה מבחינתו זה, זה רק אופציה. Mm. תמיד, תמיד זה מהקופסה והלאה יוצא משם. אפשר לראות איזושהי דוגמה, אתה יכול לעשות לנו משהו של איזה רעיון? אז אולי ניקח באמת מתוך הפרויקטים הראשונים שלנו את, את, את נכתוב עולם, ומה אתה אומר, יאיר, נציג את ה... את, אתה את המוז... מוכן לרקוד? כן, בסדר. יאללה. יאללה, אז נעשה להם אתה מוזמן לעמוד כאן, אנחנו נעשה להם את נציג את נכתוב עולם. נכתוב עולם, ניצור בו טוב יותר עבורך, עבורי אתה ערב לגורלי יש כאן כוח יחד אם ניתן תגלה כמה יש ונתקן עולם עבורך, עבורי נכתוב עולם, ניצור בו טוב יותר, בזכותך, בזכותי, בזכות השיר הזה שבי, יש כאן כוח יחד, אם תיתן תגלה כמה יש, ונתקן עולם עבורך, עבורי. <הש> واו, واו, <מת> וואו, וואו, מדהים, מדהים, כל הכבוד, זה שילוב מנצח, כל הכבוד. וגם מה, ש... מה שכיף ככה, שגם התלמידים, בזמנים שונים, אה, מזכירים לי כל מיני משפטים מתוך השירים, שככה עבדנו ורקמנו ביחד. גם בתקופת הקורונה היו מזכירים לי, אה, יש, יש כאן כוח יחד, יש כאן כוח יחד. כל מיני משפטים שעולים בצורה אינטואיטיבית וחזקה, ברגעים שהכי צריך. זה ממש כמו מנטרות, כאלה שתמיד יש אה, שם זמינות עבורם. וואו, יאיר, אם עכשיו אתה רואה, יש עוד ילדים שמסתכלים עליך עכשיו. והם אומרים, וואו, איך יאיר עשה את זה, איך הוא לא מתבייש? מה הייתה מייעץ להם? מה לעשות? לא להתייעץ, ותמיד לשפר את האמת, ולא לשקר. וואו. ותגלו את הטוב, ולא את הרע. איך אתה משווה? תנועות, זה היה לי מאוד מסובך, איך זוכרים את הכל בראש? וזהו. יש מתאמנים? כן, יש לנו הרבה אה, אה, חדרות. וואו. אה, התאמנו על המילים. Mm -hmm. יחד עם אה, קובי, גם עם התנועות. למנו אה, הרבה, ו... איך לא מתביישים? אם עכשיו מישהו מהקבוצה אומר לך, יאיר, אני ממש מתבייש, אני לא יכול לעשות את זה. מה אתה אומר לו? לא? אה... צריך רק להאמין. להאמין בעצמך? כן. מדהים. מדהים, אהבתי. אז מה, מה, מה אתה בעצם מנסה להעביר עם, עם התלמידים, או סתם איזה עץ עמק להורים, או לילדים שאומרים אותך עכשיו? איזה טיפ הייתה נותנת להם ככה, באמת, לקום, לעמוד בפרונט, לעשות דברים? מה? אני חושב שקודם כל להקשיב. Mm -hmm. uh, אני אף פעם לא דוחף, זה לא הייתה אף פעם המטרה לצאת החוצה, זה קודם כל להיות כאן ועכשיו ונוכח בצורה מלאה. Okay. Uh, אנחנו... עם יאיר אני עובד באופן פרטני כבר שלוש שנים, אז אנחנו ממש ככה צוללים okay. עמוקות, ו... ובאמת כשראיתי שזה ממש בער, בער בו, לצאת החוצה, אז, אז אז ממש חיפשתי דרך וסללנו ביחד דרך החוצה, okay. אבל קודם כל להיות נוכח, להקשיב באמת, okay. ואני חושב גם לעשות את זה בקצב הנכון, שלא לתת למטרה החיצונית להכתיב, okay. קודם כל מבפנים, החוצה, ולראות מה הנפש מבקשת. ו... ואני אנחנו חושב... איך מתמודדים עם פאשלות? יש לפעמים פאשלות? יש. Yes. מה עושים? יש. Yes. ופאשלות, ואני באמת, אני מגיע מ... התרגלתי כל השנים, אני שר בכל מיני הרכבים, בארץ ובחו"ל, שירת רבים דוד דאור, כל מיני פרויקטים שונים. Mm -hmm. ואני מאוד מאוד רגיל לאיזושהי התנהלות קצת אחרת, שיש איזשהו מטרות חיצוניות ולומדים בהן, והכל איזשהו תכתיב כזה. Uh, ופה זה משהו אחר לגמרי מה, ממה שהכרתי עד היום. Okay. זאת אומרת, זה גם לפעמים לוקח יותר זמן, mm -hmm. uh, יותר זמן להגיע, וזה בסדר גמור. אז אני מנסה תמיד uh, לנסות לפשט את זה, okay. ולעשות את זה במסגרת uh, הקיים, כדי שזה יהיה גם טיפה יותר uh, uh, בקצב הנכון, וגם לא להלחיץ, כדי שכל הזמן mm להיות -hmm. קשובים גם uh, שלא החוץ יכתיב לנו. אז, uh, אז זה דבר ראשון. ו, ודבר שני, אני חושב שזה גם באמת המקום הזה ש... <אנ> אנחנו טיפה, גם אם צריך הפסקות, להיות קשוב במהלך, מה קורה, גם להיות קשוב, להסתכל, לח... להסתכל בעיניים, לראות מה, מה, מה קורה שם. <אנ> אם יש פתאום תלמיד שצריך טיפה יותר נשימה, צריך הפסקה, או שזה פתאום נכנס, זה יותר גדול עולה, ואולי נחכה עם זה, נשמור את זה לפעם הבאה. <אנ> <אנ> אני יכול להגיד שגם עוד משהו שאני לא פחות הכרתי, זה באמת... Uh, במסגרת המוסד, יש גם uh, כל מיני עניינים תברואתיים, גם שאנחנו קצת uh, מתמודדים mm -hmm. איתם. Uh, אחד המופעים האחרונים באמת uh, במהלך השיר, היה uh, uh, תלמיד שממש קיבל איזשהו התקף wow. במהלך השיר, ואני הייתי בטוח שזה חלק מה... Mm -hmm. שהוא כאילו קצת בת... בעומק השיר, אז משהו ככה... Uh, וניסיתי גם לסמן בקהל, שמישהו יבוא ולא יצליחו לא, yeah. לא להבין שזו לא תנועה אומנותית. חשבו yeah. שאני מסמן שזו תנועה אומנותית. ואז כל הזמן להיות קשוב, אז לזכור שזה בכל זאת איפה אנחנו נמצאים, ולהבין גם את, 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 את הרקע. אז אני חושב שזה גם משהו ב בדריכות, גם יש משהו כזה, של... Yeah. להיות כזה, גם כל הזמן בקשב כזה, yeah. גם לפרט וגם לזכור גם את, את המסגרת. אני ניגש אחרת מאשר לשאר הפרויקטים. Yeah. ועבורי ובש... זה נורא נורא מרגש שאני יכול לחבר בין העולמות. Yeah. כי זה באמת שני עולמות ש... מאוד, מאוד עוצמתיים, okay. מאוד עוצמתיים. אולי תודה רבה, יאיר, תודה רבה על, ה, על המופע, על הביצועים, על שתמשיכו ככה להצליח בעזרת השם. אולי באמת נוסיף yeah. עוד מילה שיאיר, באמת, אנחנו שמים תמיד, תמיד איזשהו פוקוס בכל שנה גם על, על החבר'ה שבאמת לקראת סיום. זאת אומרת, mm -hmm. יאיר הוא בשנה האחרונה שלו כאן ב, ב, במסגרת, והוא יוצא לחיים עצמי, מה שנקרא. Mm -hmm. אז, אז תמיד נותנים איזשהו גם פוקוס אומנותי בדברים, בפרויקטים שאנחנו עושים. אז באמת יש לנו את שלומית הגלילי וייל שהיא המנהלת, שבאמת היא מנהלת בצורה מדהימה, ושלומית אבניאל הסגנית עושות עבודה מדהימה, ימים כלילות. ואנחנו באמת, בגלל שהעיר ככה ממש יוצא ככה לחיים עצמאיים, Уров, הוא סיפר לי, ואני, ברשותו, הוא ככה. יש לנו 20 שניות. אז ב-20 שניות האלה נגיד שהוא באמת ככה, היה מאוד מאוד שמח אם עכשיו, רגע לפני היציאה של העולם, יש מישהו שירצה לקחת, להזמין, שיוכל להשתתף לקחת בפרויקטים, להביא את הביטוי ההמונותי שלו. אז תודה רבה. קובי עובד, תודה רבה. תודה רבה ליאיר, תודה רבה לכם, ואם מישהו רוצה להזמין, לראות תמופע אמיתי בלייב, אז מוזמן, שיום טוב, מקסים, תודה רבה, ולהתראות לכולנו. כל טוב, להתראות.